יש תפילה שאנחנו מתפללים בתפילת 18, שאנחנו מתפללים השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה ויסר ממנו יגון והנחה. מה זה יגון והנחה? הכוונה שצריך לכוון בזה להסיר את הסתרה אחרא. סמך מם א' למד זה יגון, הנחה זה אשתו פלונית, למד י' למד י' ת'. למה? כי בן אדם ששופט עקום, בן אדם ששופט לא על פי תורה, הוא מרבה כוחות אומה בעולם. הוא מרבה את הכוח של הסתרא אחרא בעולם. למה? כי כשבן אדם דן דין אמת לעמיתו, אז הוא זוכה לדרגות גבוהות. למה? כי כשאתה דן דין אמת על פי התורה, אתה מראה שהעולם, מי שולט בעולם? התורה. הראיה שכשיש איזה בעיה הולכים לרב, הולכים ל... אז הוא מראה שכל אלו שיש להם בעיה הולכים לפי התורה, אז בעצם מראה שהעולם מושגח ומונהג על פי תורה. זה קידוש השם הכי גדול. אבל אם בן אדם הרי הולך לכל מיני מקומות שהם לא מקומות של תורה, אז בעצם הוא מראה שהעולם לא מתנהל על פי תורה. אז כאילו חלילה אין גם קדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא שברת התורה, שברת העולם, ציווה שהכל יהיה על פי האמת. על פי האמת, אמת זו תורה, אמת קנה ואל תמכור, זה התורה. לכן המעלה כל כך גדולה ללכת ולדון דווקא במקומות של תורה שהולכים על פי התורה. וזה דווקא איפה שבן אדם יכול, איפה שבן אדם לפעמים תובעים אותו בכל מיני מקומות, אז אדם צריך לבוא ולהיזהר ולהתפלל שהקדוש ברוך הוא חלילה לא ייפול בידיים של אלו שדנים לא על פי תורה. כיוון שאלו שדנים לו על פי תורה, אין להם רחמים, אין להם כלום. הם אכזרים. ולכן אנחנו מתפללים כל בוקר שקדוש ברוך הוא יציל אותנו מדין קשה ומבעל דין קשה. ובעוונותינו הרבים, לפעמים יש אנשים שנופלים בשתי הדברים הללו, גם דין קשה וגם בעל דין קשה. בין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית. למה? לפעמים גם אם הדין, הבעל דין, הוא אפילו מבן ברית, אבל הוא קשה, קשה. ממש השפלות, גידופים, צער, יגון, איומים, עונשים. אפילו אם הוא בן ברית. כל וחומר אם הוא לא בן ברית, כי ההלכה היא בידוע שסב שונא ליעקב. אפילו אם אתה לקחת, היית עם גוי הרבה זמן, עשית לו טובות. פתאום פעם אחת הפסדת לו כסף, נגמר, אין רחמים, אין סליחה, אין מחי, אין כזה דבר. אין רחמנות, אין כלום. זה עד המוות. אז אדם צריך לבוא ולהתפלל שגם אם חלילה נגזר עליו כפרת עוונות, שזה לא יהיה ביד הגויים. שזה לא יהיה ביד אנשים שאין להם רחמים. דוד המלך אמר, אני פלנה ביד השם וביד אדם על הפולה. האדם צריך להתפלל ולעשות הרבה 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 תפילות, כי האדם הוא בחירי. יש לו רשות להזיק לפעמים. אם בן אדם עשה עוונות, אז בן אדם אחר יכול להזיק לו, כי משמיים נותנים רשות בגלל שיש קטרוגים על אותו אדם. זה הסיבה שכתוב בפרשת וישב, שבאו וזרקו, ראובן רצה להציל אותו, להציל את יוסף, אז הוא אמר, השליחו אותו הבורה. השליחו אותו הבורה, ומה קרה? אומרים חז"ל, במסכת שבת, דף כ"ב, כ"ג, המים, בור, הבורה כן בו, מים, מים אין בו, מנחשים והקרבים יש בו. אז איך אתה רוצה להשליח אותו לבורה? אתה משליח אותו לבור עם נחשים ועקרבים? אז יש כמה הסברים בזה. אחד מההסברים הוא אמר עדיף שיפול ביד נחשים ועקרבים ולא ייפול ביד האחים שלו שרוצים
להרוג אותו, כי האדם הוא בחירי, יכול להזיק יותר מאשר נחשים ובהמות. רק כדי לכך. אז לכן אנחנו מתפללים שיציל אותנו מדין קשה ומבעל דין קשה. אבל בן אדם צריך לדעת שבן אדם הולך תום, הולך בטח. אדם יהיה בטוח בקדוש ברוך הוא, גם אם יש לו משפט, גם אם יש לו לא משנה מה, יתחזק בסגולה שאמר רבי חיים מוולוז'ין, אין עוד מלבדו. אבל זה קשה מאוד להתחזק בסגולה, כדי להגיע לדרגה הזאת באמת, זה מאוד קשה. לכן, הוא לא מגיע לדרגה של צדיק גמור. צדיק גמור, באמת, כשהוא אומר אין עוד מלבדו, הוא מבין, באמת אין עוד מלבדו, ומרגיש. ובכלל לא דואג, לא דואג בכלל, לא משנה מה יהיה הדין, מה יהיה המשפט. אבל צדיק שאינו גמור, יש לו עדיין קצת נקיפות מצפון. המצפון הזה, זה בעצם היצר הרע. ולכן חז"ל אומרים במסכת ברכות, בדף זין עמוד בית, שאם ראית רשע שהשעה משחקת לו, אדם שראה רשע שהשעה משחקת לו, אל תתגרה בו. ולא עוד, אלא שאם הרשע יתבע אותו בדין, ייכנס את הראש בראש, הוא זוכה בדין. ולא עוד אלא שרואה בצריו. לכן צריך להיזהר מאוד, לא להתגרות ברשעים בשעה שהשעה משחקת לו. גם בירושלמי, במסכת סנהדרין, פרק י' הלכה ב', כתוב שם ששלושה דברים ציווה אחיתופל את בניו. אחיתופל היה חכם. כל עצה של אחיתופל היה כמו הורים ותומים. אמר להם שלושה דברים, אל תמרדו במלכות בית דוד, ואל תישאו ותיתנו עם מי שהשעה משחקת לו, אל תתקרבו אליו, שעה משחקת לו, עזבו אותו. למה הוא יכול לקסח את כולם, יכול לגמור את כולם? ואם הייתה עצרת ברורה, הכוונה חג שבועות, היה ברור, אז תזרעו חיטים יפות. זה בשביל פרנסה. אבל הדבר השני, לא להתעסק עם האדם שהשעה משחקת לו, זה פחד פחדים. אבל עם כל זה צריך למי להתחזק באמונה ולבוא ולעשות ולהאמין ב-100% שאנחנו ביד השם. כי על ידי זה שבן אדם מתחזק באמונה ואומר נפלנה ביד השם, הקדוש ברוך הוא, אתה תציל אותי, רק אתה, אני סומך רק עליך, שום דבר אחר לא, אז הקדוש ברוך הוא משיע אותו. יש איזה יהודי אחד שהרבה זמן אני מדבר איתו על עניינים של התחזקות באמונה, זה כמו קבוצה קטנה, אבל הוא לא מקבל את זה. לא מקבל את זה שצריך כל כך להיות בוטח בהשם. זה יותר, זה מוגזם. היום דיברתי איתם, הוא שאל אותי היום כמה צריך לעשות השתדלות, שחתונה, שידוחים. אז אמרתי לו שאני לפני שיצאתי לשידוחים, קיבלתי על עצמי, לא אומר לא לאף בחורה. אין כזה דבר. למה? כי אם זה שידוח משמיים, אז מה יעזור לי הלא? אולי אני אפסיד את השידוך שלי. סומך על הקדוש ברוך הוא, הולך תום, הולך בטח. הוא שמע את זה, אותו בן אדם, אמר לי, אתה משוגע, אתה טיפש, אתה עשה ככה עם האצבע על הרקה שלו, את כל הסימונים, השתגעת לגמרי, מה עשית? מה? אמרתי לו, רגע, מה אתה מתפרץ בכלל? מה? הרי לא נפלתי, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא שלח אישה טובה, השתבח שמולד. אז אתה רואה שהבוטח בהשם חסד יסובבנו. אז אם אתה רואה שהבוטח בהשם חסד יסובבנו, מה אתה דואג? למה אתה לא בוטח? זה הבעיה. מנגד, הוא אמר לי שהוא, כשהוא יצא לשידוחים, סיפר לי סיפור מצחיק, אמר לי, כשהוא יצא לשידוחים, לא היה לו בכלל סייעתא דשמיא. הוא לא ידע כל כך עברית, והוא הגיע עם מילון לפגישה. עם מילון, תרגום, לפגישה. אומר, וכשהוא הגיע עם מילון תרגום לפגישה, הוא בא, ראה את הבחורה, אומר, בר מינן, זה משהו, בחורה אלוקית. מה זה אלוקית? כמו שאלוקים, אין לו לא גוף ולא דמות הגוף, גם היא לא. אין לה גבול וסייג. משהו מלוא כל הר, משהו מפחיד. אז הוא ראה אותה, הוא נבהל, הוא התבייש להסתובב איתה בכלל בחוץ. אז הוא אמר לה, בואי, לא נלך איפה שקבענו,
זה לא מקום טוב. אמר לו, כן, כן, יש מקום אחר, לקחה אותו מרכז העיר. הוא אומר, ואני מתבייש, והיא כולה רולה כזאת, משהו מפחיד, רולותיים ענקית, משהו מפחיד, ממותה. הוא אומר, ואני אמרתי, גם אני אצטרך לדבר עם תרגום, עם תרגום, כל מילה ככה פותח, גם זה, בשביל מה? בשביל ממותה? איך אני מתחמק מזה? איך אני בורח מזה? טוב, הוא אומר, לפחות, אולי, לא יודע, אולי המשפחה שלה, משפחה מכובדת, אולי המשפחה שלה, הוא מגיע ממשפחה מכובדת, מרוקאית, סוחרים, יש להם חברה של מכוניות, עשירים, הוא אמר, לא יודע, אולי הצד השני, הם גם סוחרים, הם גם עשירים, איך שהיא באה, יושבת שם על כיסא, פנס, הכיסא לא נשבר, אומרת לו, אנחנו בבית אנשים פשוטים, אבא שלי צבאי. הוא שמע את זה, אמר, איפה נפלתי, איפה נפלתי, בלי כסף, בלי יופי, בלי גוף, בלי דבות הגוף, משהו ענק, מפחיד. בקיצור, בהזדמנות הראשונה, הלך ברח, אל תתקשרי אליי, אם כן אני אתקשר אלייך, הכל בסדר, עזבי אותי. שלום, ברח, לא, לא, לא מסוגל. והוא אמר לי לבד, הוא אומר, אתה יודע למה זה, למה הלכתי, למה נפלתי בזה ככה? למה נפלתי? הוא אומר, לא, לא הכנס את הקדוש ברוך הוא, אני חיפשתי משהו שהוא... אבל הוא לא הבין ולא האמין שכשבן אדם הולך תמים, הולך תום, הולך בטח. אז גם בן אדם נמצא במצב כזה, הולך תום, הולך בטח, וכמה שבן אדם מתחזק יותר בדבר הזה, הוא יראה יותר ישועות. ולפעמים באמת הכל נראה חושך, הכל נראה שחור, למה? איפה אלוקים, איפה אלוקים? לא יודע, אולי זה בגלל כפרת עוונות, אולי... אבל אין, כאילו מה? צרות ובעיות ואיומים וסכנות וכל הדברים האלה הלא נחמדים בבתי משפט, שבן אדם נמצא שם, בן אדם מרגיש משוגע. בן אדם מרגיש משוגע. האזרח מול הרשויות, בן אדם מרגיש ש... כי הראה כי אזלת יד ואפס עצור ועזוב. בן אדם מרגיש כמה הוא אפס, כמה הוא קטן. אני פעם אחת הייתי צריך להזדקק לרשויות, שיהיה רצון שלא נזדקק אליהן. המדינה וזה וזה, וואו, כל כך הייתי צריך לנסוע, נסעתי אולי איזה 3.5 שעות מירושלים לחיפה, עד שהגעתי משרדים ובלגן, כפרת עוונות, שבחזור כתבתי מאמר על זה, האזרח והרשויות. לפעמים אתה מגיע למקום, זלזלים בכלל, לא מתייחסים אליך, מי אתה, אתה פסח הכל איזה יתוש קטן בבריאה, ומשתדלים לתת לך את ההרגשה הזאת, משתדלים, קבלה, שתצא עם קבלה שאתה יתוש, אתה חרק. אתה לא בן אדם שווה בכלל. ושם במאמר, מה שכתבתי בסייעת הדשמאיה, שכל זמן שבן אדם הוא באמת רק אזרח, ומול הרשויות הענקיים, האימתנים, המפחידים, המנסים להשפיל וכו' וכו', לא כולם. אבל יש כאלה שהם חושבים שכשהם התמנו לרשויות, שהוא התמנה לשופט, שהוא התמנה לא משנה למה, הוא סגן של אלוקים. אם לא אלוהים בעצמו, הוא חושב. צריך לנכת כולם, צריך לעשות עוול לכולם, צריך להראות מי השולט. אבל אלו שעושים, לצערנו הרב. אז האזרח הקטן הזה מסכן, דורכים עליו, מקסחים אותו, מצערים אותו. אז הבן אדם מתמקמק מצער, הבן אדם מצטער מאוד, נשבר לו הלב. אבל אם בן אדם יודע שכנגד הרשויות יש מישהו אחר שהוא לא איתם, הוא איתו, זה הקדוש ברוך הוא, אז הוא יודע שהוא כבר יותר מהרשויות. אז אם הם עושים, זה כפרת עוונות, אם הם לא עושים, ברכה משמיים. וזה בן אדם צריך לדעת דבר גדול מאוד, שאפילו לפעמים צדיקים נענשים בעונשים שבעיניים שלהם הם לא מבינים למה. הבן איש חי מספר שהיה איזה יהודי חסיד אחד, תלמיד חכם, צדיק, ירא שמיים, שהעלילו עליו איזה עלילה שפלה, שמו אותו בבית האסורים. בן איש חי, ככה מספר. והוא היה בצער גדול. למה שמו אותי בבית האסורים? למה שמו אותי בבית האסורים? בצער גדול ונורא. פעם אחת הוא חלם, בלילה שהוא בבית האסורים, שהקיר מאחוריו בבית האסורים מלא בנשמות. בסוד הכתוב, אבן מקיר תזעק. יש נשמות שקבועות בקיר שם, וכשהוא מגיע לשם ולומד תורה, ואומר ברכות וכו' וכו', זה מתקן אותם. ככה בן איש חי מספר, ואומרים שזה היה עליו, הוא בעצמו גם היה בכלא. העלילו עליו וזה עלילה. אז הבן אדם צריך לדעת וללכת באמונה שלמה בקדוש ברוך הוא,
שזה נקרא הולך תום הולך בטח, הפותח בהשם, חסד יסובבנו. חסד זה מעל גדר הטבע. וביטחון זה גם מעל גדר הטבע. גדר הטבע, תעשה השתדלות, תקבל, לא תעשה, לא תקבל. אבל אדם שפותח בהשם, חסד יסובבנו. זה בעצם התכלית שכל בן אדם צריך לשאוף להגיע לדרגה הגבוהה הזאת של ביטחון, של אמונה, ולא להגיד הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לי עד 500 שקל בחודש, עד 1,000 דולר בחודש, עד 100,000 דולר, אבל מה, במשפט, בכל הדברים הללו אין, איך? לא צריך למצוא לקדוש ברוך הוא פתרונות. צריך להתפלל, לקבל עצמם קבלות טובות, שהקדוש ברוך הוא יחזיר עבודת בית המקדש למקומה במהרה בימינו, ובינתיים אם עדיין לא הגיע, הזכות שיגיע הרגע הזה, שנזכה באמת כולנו להינצל מדין קשה ומבעל דין קשה, אמן כן יהי רצון.